אנחנו הולכים להעביר את הפרשה, פרשת האזינו. יש הרבה מה לדבר. עוד אולי נספר את הסיפור של אבנר, אבל בכל מקרה בפרשת האזינו, מרומזים כידוע מדברי הרמב"ן הקדוש, כל היהודים, עד סוף כל הדורות, כל אחד מה שיעבור על הרוחניות ובגשמיות כל התיקונים שלו. אז בעצם נזכרנו את זה הרבה פעמים, בתורה רק כתוב, ואת תכתבו לכם את השירה הזאת. מה שצריך לכתוב, שירת האזינו. אבל חז"ל מבינים בפשטות שכל התורה זה דבר אחד, ולכן מזה לומדים כל כתיבת ספר תורה. כדי שיהיה שירת האזינו, צריך כל ספר תורה, ואם חסר אות אחת זה לא ספר תורה, ולא קדושה, ולא האזינו, ולא כלום. אבל בכל מקרה רואים את זה החשיבות של שירת האזינו, שפה יש טמון הכל. שבעצם מצוות כתיבת ספר תורה, בעצם זה כתוב על שירת האזינו. אז למעשה הכוונה, על כל ספר תורה. אבל התורה מתבטאת, ואת תכתבו לכם את השירה הזאת. כמה זה חשוב שירת האזינו, שלא ישאלו שאלות, איפה היה השם בשואה, ואיפה זה, ואיפה זה. הכל יש עדות בתורה, פרשת בחוקותיי, כי תבוא, ניצבים בילד, ובמיוחד שירת האזינו. מה שרבנו העיד, יש שני עדים, השמיים בארץ, הכל יש עדות, שאם אנחנו חס ושלום לא נלך בדרך התורה, זה מה שיהיה. נכון, בחלק גדול מהפרשיות כתוב שהעוונות, שהעונשים זה דווקא בארץ, כמו שאומר הרמב"ן, מתי שרוב היהודים בארץ, במיוחד על עבודה זרה, שזה כבר יותר מ-2000 שנה, שברוך השם אין החטא של עבודה זרה, אבל כמו שכתוב, יום פוקדיל פקדתי, זה הכל גלגולי נשמות, ומתי שאנחנו עושים שטויות שלנו, אז חס ושלום נתפסים גם על עוונות שעשינו גלגולים קודמים, שזה עבודה זרה. השם יעזור, ברוך השם, התחיל התחלתא דגאולה, אנחנו כבר בארץ ישראל, ויש ציבור גדול שומרי תורה ומצוות בארץ ישראל, חרדים ודתיים וכל מיני, וגם סתם ככה ספרדים פשוטים, שאפילו שבינתיים לא שומרים, לפחות הם יודעים שהם לא בסדר, ובוודאי, השם יעזור שכולנו נתחזק, זמן שמחתנו, נעשה תשובה מאהבה, וצרות היה מספיק, ומי עכשיו יהיה רק בבחינת ערינו, השם חסדך, כל הישועות, בזכות הכהנים, שזה מידת החסד, הבבא דודו, בבא דוד הכהן, מידת החסד, נזכה לערינו השם חסדך. השם יעזור שנזכה לכל הישועות, נתחיל להעביר את הפרשה, פרשת האזינו. האזיני השמיים והדבר הירוב סיש מהמורצים רפי. ירק כמות הריק שתיזה קטן, למוסק ציר מלא דשא פרים מלא, היסף כי אישם התנאי כבוד אלה, אני עציר תום בו לכל דוח משמתי אלמינו, ואני מוצא לך משרי, שי חסד אלו אבנו, מי ממדרי שסלתק, על הדינוי תגיעו לזה שמנו, ואיפוך מנים, ואיפה כאן אשר עושה בתענינו, זכוי רמי שלא בגיל שני זה, ודאי שהאוויר שיגע את עוסקן לפי, אני לא פעם את הלילים, גם אחרי זה מהלילים, מי אז בגיל שמני שלא מנסו, כי חי לקד נויה, מי הכחב נחלו זוי, ימצואה, עיוור, סמית, בור, שאי לה בשמיים, יסוי בבן, יבוי נעני, יבוי נעני, יצרני, כשנאי, וכני, שירתין על גזול וחי, יפסנו, ויקוחה ישראל, ילחו סוי, עד אם יגודות בינכן, ואין אם אין איך יעתי ביי, יעפורם שאי יוזר אותי בסובה, אין לי כאי דרש בסדר שאין לך משיר חיים עד בוקר, ואחר להם צועי עם חיילים פורים, והילים בני מושנו עתיבים, עם חיילים כאילו שחיתו, ודם. עינום, תשתחו מהם. וישמן, ישירים ואיבות שמן, ובסיסי סבית השלה עשוי, ונאב מציר יישום סייקים, וזו מוצאי בויס, יחסי, איזו תרשי אתם לרעלים, לא הייתם חודש מקורי בו, יש לך מזל, צירי לא תודה שתיקי חי נוכל לך ויער, אבנה ואין עצמיקה, אז בונו מבנו יסור הביועים, אז תירו פונו מהמר, מוחסים גדול את הפרסיים, הם מבונו להם, בום, אני גילים, אם לא היה לכי עשינו, אבל אני אקנים הם בגלל ולא, הם מבינו בו, אחי סם, יא יש כל תקופה פי. ותיקה דעת שואלת על שספר, איך הוא ירדו לי לבטא את מהזיהום, אך אולי מורס חיסך, הלבום זהיר הוא אוב, ילחם מראה של קטע, מריר ושם, מריר ושם, והם תשאר לבוא מלחמי חומה זוכר, יש מוריס שהכתר שלנו זו מהם, נמוך גם שלו יניק משתאי, ומה דבר מביס, מנו יש לכם, תהי להיקר שאי רוגה פנינה קצרה, אם הבני אמרו דיינו, מורו ועוד נקול, כל דסקי גוי, ודאי תסיינו להם, עדינו, תהי חוק מהסקילים, נגרסקי, אסקי, לזה שבינו להכריסם, אלף יתפך את אלף שעני, אלף שעני, נסירו, אם לא יקציר מחור, מה תנסקי, לא,
ולא יקצרה נצרים רבעים, פלילים כנגד, וסלום גב ונשאר בשם היו, הנובעים ואין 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 ו ריא, ארתו כי אני בעיני לימודי, אני אומץ בחיים מוכחתי וניח ואין בידי מעשית, כי אסור שומעי ביודי ומרתך אינו יחידו אבנם. אם שנה את ספרתך ומסרת בישתי ודשתנו ומצאו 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 ומצאו, אשכי יחיצה מדם וחרפתך, ובוס אמנם וכולו ושיב ומריך אסב, אני נגוי מה מגדם עבודו לי כמו בלוחמי שבסוף, וכי פרד מוסו ימוי, ובמי שדה בסוף דיבר שיר, זה כל זמן יורמי ושאר, בני ואחד, מי שדה בסוף לדומה את כל, סביבים על המצים לנובר, וזה נכון עבור משנת מהם ברמם, אף שאתה סב, מזה נכון משנת עשה סוף דיבר זהו, תספדו, רק אם אתם כי חיי אתם. יוודאו על זה תריכים על עצמו שאת בן מצייר בן שמונה, יש לבטא עוד נמש בעצמי עם גדיים, לא יום, עליי, אלא, הוא מוצא, אני חושב עצמי של פני, רק רצה, עצמם של נסים נסו לתרח להחיד מי, גלושת לא יקשמו, ויסבלים אחרי שמי סלם, כי כבר רוב מסלם שעל עד שמעלתם בי, צר פני סוי, מה אני רואה שתשבית, עושים על עד שלו יקדש, כמי סבשר בני סוי, בני נתיר סוי, תשמי נסבות עושה שרה אני, נוי סי, נבנה יסוי, השם יעזור שנזכם באמת להפנים את זה ונזכה לכל הישועות. אז הנה השמיים ודבר שישמעו בשמיים מה שאנחנו אומרים, תשמעו סמרפי, שישמעו בעולם הזה ונתחזק בדרך התורה והמצוות, ומכל הכללות יהיה ברכות ובאמת נפנים את הדברים ונדע שזה לא הפקרות, והשם יעזור באמת. יש הרבה מה לדבר בפרשת הזינו, עוד נלמד בפנים. השם יעזור שנמתיק את כל הדברים ובאמת נתחזק. אין הדינים נמתקים אלא בשורשם. היום זה שורש הדינים. למה קיים את פחד יצחק? ושורש הדינים זה בינה. בינה זה תשובה. עכשיו זה סוכות תשובה מאהבה. נעשה תשובה מאהבה, כי אנחנו מבינים פשוט שזה מה שטוב. ואז נעשה תשובה מאהבה, ואז מגיעים לשורש הדינים, ששם יש המתקת הדעת, שם יש המתקת הדינים. אי אפשר, זה סוד התגרות באומות, אי אפשר לריב עם אף אחד. כי הכל, סך הכל שליחים של הקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים להסתדר עם השורש, השורש של הקדוש ברוך הוא. נסתדר איתו, הכל יהיה טוב. הכל זה רק רמזים. השם לא רוצה להניש אותנו, לא רוצה להניש את אף אחד. ומכל שכן לא את עם ישראל, הילדים שלו. נסתדר איתו, זה הזמן, עד רצון, בסוכות, תשובה מאהבה. נהיה בשמחה, מצב רוח באמת לא שייך בלי תורה ומצוות, בזכות התורה נזכה לכל הישועות, חג שמח, מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון.